חודש ניסן. חודש ניסן. אז חודש ניסן, עד כמה ש... שוב, זה אטימולוגיה כנראה. ככה, האם אני מבין נכון, חודש ניסן זה קשור למילה סג, ניסג, בשומרית. סג בשומרית זה ראש. זה קשור לראשית. כן, כי זה החודש הראשון. החודש הראשון, כן. גם אצלם הוא היה החודש הראשון. אתה בעצם הלכת לשומרית, כי אני קראתי באתר האקדמיה ללשון העברית שהם הלכו לבבלית, והם כותבים שזה בא מניסנו ומשמעו ביקורי העץ והשדה. כן, זו אותה מילה, זה מהראש, זה נכון, ביקורי עבר זה הפך עבר לביקורים, ראשית. זה הפך גם לשם של הקורבן. כן, הם היו צריכים ללכת צעד אחד כחורה, לא, לא ללכת לבבלית, נכון, אלא בעצם נכון, ללכת כן, ל... כן. טוב, כן. אולי הם אמרו בבלית כי הם השפעו בעצם מהבבלים שחיו בסביבה, <ע> אני <ע> לא יודע אם אולי נכון. זה היה שיקול. אז בעצם חודש ניסן, זה אפשר להגיד שזה באיזשהו אופן גם חודש הביקורים. כן. אבל לא חודש האביב. כי הכוונה היא שיש כבר פירות, אביב זה הפירות עודם באיבם, כן? הם עוד לא הם עוד לא... הבשילו, אז זה ההתחלה. אז עוד שם לניסן, חודש הביקורים. חודש הביקורים. משהו כזה.